כן רבותיי, נדבר היום בעזרת השם יתברך על המעלה שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם שכר על כל מעשה טוב שהוא עושה. יש הרבה שאומרים, מה הקדוש ברוך הוא ישלם, אם אני אעשה את זה, אל תדאג. בורא עולם, אם צריך לשלם לך לעשות מעשה טוב, תקבל מעשה טוב, תקבל שכר עצום. מאיפה לומדים את זה? אומר, התורה אומרת, כתוב על כל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשונו. אפילו הכלבים במצרים לא נפחו. וכשעם ישראל יצאו במצרים, בדרך כלל כלב, מה הדרך של הכלב? אתה רואה מישהו בורח? ישר, וואו, ישר, הוא נובע. ופה עם ישראל, בני ישראל, שיצאו במצרים, 600,000 יוצאים, שום כלב לא נבח, הוא לא יחרץ כלב לשונו. אומר הקדוש ברוך הוא שילם שכר גם לכלבים. בתורה כתוב שכל נבלה וטרפה לא תאכלו. מה תעשו עם הנבלות והטרפות שאדם יצא לו טרף? אסור לאכול טרף. מה יעשה עם כל הטרפות שיש לו בבית? אומרת התורה לכלב תשליחו אותו. תיתן את זה לכלבים. מה התורה מזכירה כלבים? מה התורה אכפת לה למי תשליך? אני רוצה להשליך את זה לפח זבל. מה התורה אומרת לו? לא, אם יש לך את הטרפה, יצא טרף, אסור לאכול, אל תמכור את זה לערבים. תן את זה לכלבים. מה התורה מזכירה כלבים? מה אכפת לנו מהכלבים? מה זה בני אדם? שהתורה עכשיו יש להם איזה מצווה של תפילין, שהם צריכים להניח תפילין לכלבים? מה התורה מזכירה כלבים? אלא רבותיי, שימו לב. התורה מזכירה את הכלבים כדי לומר לך, שהתורה דואגת, הקדוש ברוך הוא דואג גם לכלבים שעשו מצווה, מקבלים שכר. מה? כלבים עשו מצווה? איזה מצווה כלב עושה? רבותיי, כשעם ישראל יצאו ממצרים 600,000, היו כלבים בולדוג כאלה גדולים. וואו, וואו. אתה רואה? הכלבים... עם ישראל יוצאים. והכלבים עוד שרים, עוד שרים שירים גם, לא? לא, לא, לא תרפו אותם. אלא מכאן שהכלבים לא יחרץ כלב לשונו, כיוון שהכלבים לא נבחו עליהם, לא תרפו אותם. הקדוש ברוך הוא אומר, גם הכלבים האלה מגיע להם שכר. מה שכר? ולכל בני ישראל יחרץ כלב לשונו. ואם יש לאדם טרפה בבית, לכלב, אומרת התורה הקדושה, לכלב תשליחו אותו. התורה דואגת גם לכלב לקבל שכר. כל שכן, רבותיי, יהודי, יהודי, שהוא הבן של מלך מלכי המלכים, שמקיים מצוות תפילין, איזה שכר מגיע לו. מקיים מצוות שמירת שבת, וואו, איזה שכר עתיד לקבל גם בעולם הזה. יהיה לו בריאות, יהיה לו חיים טובים. גם בעולם הבא מחכה לו שכר. לא רק פה רבותיי, גם בעולם הבא מגיע שכר לכל יהודי שקיים מצוות. אם לכלב הקדוש ברוך הוא משלם שכר. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. מי שעשה טוב, מקבל טוב. זה התורה באה ללמד אותנו את המצווה הזאת. לכן רבותיי, אנחנו נלמד מוסר השכל מכאן, שלא לזלזל בשום מצווה. הנה בבקשה, אני אספר לכם סיפור. היה רב חיים זעיר מספר על בחורה אחת, שלא הלך לה כל כך. עד גיל 31 מסכנה הגיעה, אין שידוך, לא מצאה שידוך. כל אחד ככה וככה וככה נראה ככה, נראה ככה, לא הלך. 31. אחר כך, פיתרו אותה מהעבודה. החליטו לפטר אותה גם מהעבודה. עם כל מה שהיא חרוצה והכל, הם בין הגרלות, עשו הגרלות, פיתרו דווקא אותה. ולא רק זה, אבא שלה פתאום חולה. היא צריכה עכשיו לטפל בו. מה כל הצרה הזאת שנפלה עליה? היא מתקשרת לרב ואומרת, ריבונו של עולם, כבוד הרב, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? מה אני לא בסדר? אני צדיקה, אני הולכת ככה, צנוע, הכל. מה? פתאום פיתרו אותי. זיווג, לא הולך. פרנסה, אין. אבא שלה פתאום עכשיו חולה. אומר לה רב זעיר, תשמעו טוב. אומר לה, תקחי עלייך את המצווה האחת אפילו. אבל תהי שמחה. בשמחה. לא לקיים את המצוות בעצם.
יואו, איזה קשה, יואו, לקיים את המצווה. לא! תשמחי בעשיית המצווה. היא אומרת, טוב, אני מקבלת על עצמי כניסת שבת. לקבל את השבת יותר מוקדם בשמחה. להכין הכנות שבת בשמחה. הוא אומר להרב, כל הכבוד לך. מצווה גדולה מאוד לקבל את השבת ולהכין כל ההכנות בשמחה. היא מדליקה רדיו, שומעת שירים, ושרה, ומכינה, ומכינת ביר, ומכינת זה, ומכינה עוגות, ולכבוד שבת, ושותפת לבית, ושרה, ושמחה, שהיא מקבלת את פני שבת מלכתה, שבת המלכה מגיעה, הנה השבת באה, והיא שותפת, ושמחה, ושרה, וכל שבת ככה מקבלת את השבת בשמחה. עבר חודש, כמה שבתות כבר מקבלת אותה בשמחה, מתחילה כבר מוכן, מוכן, מ-10 בבוקר, עוזרת לאמא שלה, עושה את האוכל, חותכת, עושה סלטים, את הבית, שוטפת, והיא שמחה! קיבלה לעשות את זה בשמחה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. איי, רבותיי, אבא שלה באופן מפתיע מבריא. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, ואבא שלה נהיה בריא. עברי, ברוך השם. כל מה שהיה לו, כל מה ש... עברי, בזכות המצווה של הבת שלו, שעשתה את זה בשמחה. אחר כך, לא רק זה, באותה עבודה שפיתרו אותה, התקשרו אליה, בואי תחזרי לעבודה. ועכשיו את מקבלת שכר עוד יותר. הוסיפו לה עוד כמה אחוזים בשכר, במשכורת, שקיבלה פעם. עכשיו היא מקבלת שכר יותר. ורבותיי, לא תאמינו, זיווג, לא עבר חודש. זיווג, הרב זעיד מספר. שהוא בעצמו היה מעורב בשידוך, והוא סגרו את השידוך בשעה טובה ומוצלחת. עכשיו קבעו תאריך לחתונה, צריכה להתחתן. רבותיי, הכל התהפך, אבל לא להיות עצבני, לא להתעצב, לקחת את המצוות ולעשות אותן בשמחה. בורא עולם משלם לך, אל תהיה עצובה, תהיה תמיד שמחה. בורא עולם משלם לך. יהיה רצון שאת כל הנערות, וכל הרווקות יזכו לחתונות טובות, יזכו לבחורים טובים, ויזכו לבית שלם, בית של תורה ויראת שמיים, לעשות רצונו ולעובדו ולבשלם, וכן יהיה רצון ואומר אמן. אמן, חזק וברוך.